נגיד בוקר טוב ליאיר שמאי, הוא נציג המצילים בהרצליה, מנהל תחנת סידני עלי. בוקר טוב. בוקר אור לך, שי, לך ולצופים. תגיד, מצד אחד הים זה המקום הקלאסי ללכת אליו במזג אוויר כזה, מצד שני, תקשיב, אולי זה לא מזג אוויר אפילו לים. אני חושב שאם נהרגים לפי הכללים, שותים מים מספיק, יושבים בצל, נכנסים למים, המים נעימים, הם קצת קרירים, 22-23 מעלות, אז זה סבבה. רק לדאוג לצל, לדאוג טיפה לשתייה והכל טוב. אתמול היו פה אלפים של אנשים. אני לא רוצה לנחש במספרים, אבל אלפים. חופי הרצליה אתמול פחות או יותר 350 אלף איש. בחוף שאני נמצא פה עכשיו, נופי ים סידני עלי, מעל 1,500 איש בוודאות. אנשים נהנו, ים, מה שנקרא ים פלטה, ים חלק. אנשים אוהבים, נהנים. תגיד. אני אברוח קצת מהצרות שלנו, אנשים באים לים, הרבה לא נסעו לחול, הרבה בארץ. כן. אני רואה שיש פה לפחות פי שתיים מתרחצים מאשר כל שנה רגילה. תגיד, יאיר, איך כמציל אפשר באמת לפקוח עין על אלפים של רוחצים? הרי אתה יודע, תמיד, זה כבר מבחינה סטטיסטית, יש כמה שמסתכנים ומגיעים רחוק מדי. איך מצליחים לפקוח עין כשיש כל כך הרבה אנשים בים? האמת שאני אעשה את ההזדמנות ולבקש מציבור המתרחסים, קודם כל תגיעו לחופי הרצליה, הנקיים ביותר, המונגשים, תגיעו ותעזרו לנו קצת. אנשים יושבים בצדק, לא צמוד אחד לשני, להיכנס בשטחים המסומנים, ואנחנו רואים את כולם, הורים גם לשמור על הילדים, לא לשלוח ילדים קטנים עד גיל 9 לבד למים, אבל אנחנו דואגים שאנשים באים ויחזרו בבטחה הביתה. אם שמת לב שרוב המקרים בארץ, בתביעות, זה חופי רחצה, לא מוכרזים, לא או שאחרי שעות עבודת המצילים. ופה אני מוצא את הבמה לבקש מכולם, חבר'ה, תגיעו, תהנו, אנחנו פה בשבילכם, תגיעו באלפים, אין בעיה, אבל תשמעו לראות המציל, בלי שתייה חריפה, בלי להיכנס בצדדים, בים סוער. אתמול אפשרנו להיכנס גם בצדדים, כי הים נוח, הים טוב, אנחנו עושים סיורים, חסקות, עם אופנוע הים, בודקים שכולם בסדר, ברמקול מודיעים לאנשים לשתות מים, ללכת להתקלח קצת, להיכנס לים. אני אומר לך, אתמול מלא אנשים נהנו, חזרו הביתה מאושרים. ואנחנו גם נהנים. תגיד, רק להישמע להוראות המציל, להיכנס בשטחים המסומנים. זה בהחלט, כן. ולרחוץ רק בחופים מוסדרים ומוכרים. אני חייב לסיום, בבקשה, תגיד, כן. שאלה שתמיד עניינה אותי. מה עושה מציל בחורף? מה אתם עושים כש... יפה, שאלה יפה. מה אתם עושים כשזה לא העונה? תמיד עניין אותי. מה אנחנו עושים כשזה לא העונה? יש מצילים ותיקים שנקרא דור א' ויש מצילים דור ב'. דור א', הוא דור המדבר, הוא לא חייב לעבוד בחורף, אבל למה הוא לא עובד בחורף? אנחנו עובדים בקיץ שעות מרובות, 12 שעות בממוצע, שישי, שבת, חג, ערב חג. כל השעות הנוספות אנחנו צוברים לעצמנו, לא מקבלים אותם בקיץ, צוברים אותם לחורף. זה היה הסכם ישן, שבלשון המעטה הוא לרעתנו, אבל אנחנו חיים עם זה, אוהבים את הים. ההסכם הזה אומר שאני עובד בקיץ, במקום לקבל, סתם דוגמה, 40 אלף שקל בחודש, אני לא חותכים אותי, אני מקבל 15 אלף שקל, ובחורף מקבל את השעות הנוספות, את השבתות, את החגים. הבנתי. את כל השעות הגדולות האלה אני מקבל, אני סובר לעצמי, מעין קבלן, כן. קבלן עצמאי. הבנתי. לא קבלן, אבל זה מה שקרה. תל אביב שונה מאיתנו, תל אביב עובד הבנתי. כל השנה, 11 חודש. יפה. אז מי שחשב שאנחנו דובים, הולכים לישון בחורף, אנחנו לא הולכים לישון בחורף, אנחנו בים, אנחנו עושים ספורט, אנחנו מקבלים את השכר של הקיץ. יאיר שמאי, שיהיה לכם עונת רחצה טובה, ושמור על כל הרוחצים והרוחצות, ועם ישראל חי. תודה, יאיר. ברור. שי, אם אפשר להגיד שתי מילים אחרונות. חצי מילה, כן. אנחנו שמחים לפתוח עונת הרחצה, מאוד שמחים כל המצילים בארץ, דבר בשם כל המצילים, ואנחנו שמחה מעולה טיפה בעצב. הלוואי, כן. ועוד בכל המועד הזה, החטופים יחזרו לביתם, הלב שלנו איתם. אמן. רגע, שעה, שעה. אמן, תודה רבה. אמן, אמרת, ואנחנו מצטרפים אמן, לכל אמן, מילה. אמן. תודה רבה לכם, חג שמח כמה שאפשר. תודה.